ערב טוב, בוקר טוב, לילה טוב. אתם יודעים שכריסטופר קולומבוס הוא גילה את אמריקה, ואחד מהדברים היפים שהוא מצא שם, הבנות של דרום אמריקה הן מאוד יפות, תאמינו לי שיפות מאוד. ואצל המתנדבים יש איזה שקט. עודד, אפשר? אמרתי שאחד מהדברים היפים שיש בדרום אמריקה זאת הבחורות, ממש יפות. ויש לנו בחורה מקולומביה והיא פוקדת מאוד יפה, והיא, אני רוצה שהיא תלמד אותנו קצת את הריקוד העממי של קולומביה, ובעיקר שהיא תלמד אותי את הריקוד. ואז אני רוצה להזמין את מריה לבמה. מריה? דונדה סטאס מריה? מריה חוספינה. מריה, ven por favor. Dile hola. Hola. Tú tienes que enseñarme a bailar. Y si jale la medo tiri cote ta tricute cumbia, ¿ves? Mhm. ¿Ceder? Sí. Ya la. Vami, ¿qué es la cumbia o la que llaman? Caja de, ¿ah? Yo no me arrepiento ni voy a vagar. Yo no me arrepiento ni voy a vagar. Muchas gracias. Yo le voy a dar pa que me respete, que yo le voy a dar pa que me respete, para los cabezados, hasta en la cabeza, para que aprenda. Yo le voy a dar pa los cabezados, hasta en la cabeza, así sea mi novia. Yo le doy con fuerza, mamá. Oye, y arriba, y aunque está mi novia, mi amiguita, con mi mujer, eso es, vamos, mamá. Estamos en un... אני ממש מבקש סליחה, אבל זה לא מה שעושה. צילי, בבקשה, אנחנו באמצע פה. אני רוקד קומביה. צילי, בבקשה, אל תהי. אבל את סבתא כבר. סליחה. אני סבא, אבל אני יודע לרקוד. צילי, בבקשה, ממש, אני חושב שאת... צילי, אל תהיה כועסת ככה, באמת, זה לא המקום, צילי! בבית אנחנו נסדר הכל, אנחנו... את רוצה שהמזכיר יבוא? ממש על המיקרופון, כן. זה לא היה בחשבון, באמת. איזה בעיה, והם ספורים מה יגידו אשף עכשיו. ממש אני אוי, אני עכשיו כועס, אני לא מדבר יותר איתה. שיבוא המזכיר, נו. אני הולך מהחדר הזה וגמרתי עם פורים גם כן. אבל צילי, אל תשכחי שיש לנו 6 ילדים בנכד, ודי, נו, המסיבה פולים צריך להמשיך, נו. צילי, באמת, מותק, צילי, די, נו. נשיקה, צילי. מה באמת? מה אתה עושה פה?
צילי, את שם כאן היה מזכיר, עוד בקר עם הבן, ואת חשבת שאני, כן, בבעיה. הנה, אני אסביר לך, דורון. כאן יש בעיה. אני בוקר, חונגה. תרביצי לי, ריבצתי קודם, את יכולה להמשיך. אם את ממשיכה, אני לוקח אבן, אה? עושים עם אלימות, אוקיי. עלה. מה הבעיה כאן בכלל? הבעיה, אני בקרתי, אתה יודע כשאתם חונגה? כן, ערב. ובחולה יפה ותוקרים קצת כמרים, אה? שני מטר היא שמה ואני פה ותום פום, אה? מי פה? כאן, כאן, כאן. מי נתה? היא אלימות? אלימות? מה פתאום? לא, היא לא, לא, באמת לא היה כל כך חזק, היא עשה לי כך, נכון? די, די, די עכשיו אולי תתאמנו, תעשו את זה מההתחלה עוד פעם אולי בוא נלכול אנחנו קומביה? לא, לא לא, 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 רק רגע אני מציע תנסו לעשות מההתחלה תגיד לה אשתי היקרה אשתי היקרה תהיה לה כיפה תהיה לה כיפה תגיד לו בעלי היקר בעלי היקר? איי, איי, איי ואתה רואה? אתה רואה, אתה בעל יקר שלה, מה הבעיה? תספיר את עצמך. תיקחו איזה חיבוק, לא? כלב ים? תיקח אותה. אני אעשה לה כלב ים כמו פעם ראשונה? בבקשה. באמת? בבקשה. מול הקו? כן. באמת? כן. הנה, תן לי. תודה למריה. ולכן מסדתכם, אבל בשל מפגיעת עיר בלתי צידים באזורזה, אתם מתבקשים לטול את השקיות החומות שמתחת למושבכם, לדחוף אצבע לגרון ולהקיא את ארוחת הערב הנהדרת שהוגשה לכם בטיסה זו של זבלר. מיד